טוב, אני עכשיו בים, ומקודם ראיתי איזה בחור שמן גדול, חולצה שחורה, הולך עם תיק מהים. נראה לי חשוד, הספקתי לצלם את הסוף שלו. שומר, כן? אחרי כמה דקות מגיע בחור מסכן זקן, גנבו לי את התיק, תייר. אני לחפש אותו, הלוואי אם נמצא. אהלן, לקחת לי את התיק מקודם. איזה תיק? לקחת, תביא לי את התיק. איזה תיק? תביא לי את התיק. מה יש לתיק? בוא, יש לי את כל הדברים של סבא שלי. לא זה. בוא. לפני שהולכים פה לשגרירות, תחזיר לי את התיק. איפה התיק? אתה תביא לי עכשיו איפה שלקחת, תקרא למשטרה. עכשיו אתה התעסקת עם הבן אדם הלא נכון. איזה בן אדם? אתה... איפה אני אבל? תסתום את הפה ואתה תחכה. אל תגיד לי סתם את הפה. אתה תסתום את הפה. אל תגיד לי סתם את הפה. משטרה תחכה פה. איפה אני אחרי? אתה ראית אותו בו? כן, אני צילמתי אותך גם. שומר, כן? בחוף, אנחנו מול השגרירות. התעסקת עם הבן אדם הלא נכון. ועם סבא, עם אנשים זקנים אתה לוקח דברים? אין בעיה. עכשיו, הוא פה. אני גם גנבו לי את הטלפון, הנה, תראה מה יש לי. הנה, גנבו לי הכל. בברית, זה חוף... מול יוטבתה. אתה רוצה עכשיו לפני שהמשטרה לבוא להחזיר לי את התיק הזה? לא יודע, אבל לא יודע. אני יודע, ואיפה? תחפש אותי. בוא תן לשבת, אני אתייחס לעגור. בוא תשב, בוא. אתה רוצה בוא תשב. מה אתה מסתפק עליי? בוא, אני פה. בוא תשב. בוא, אני לא אברח, למה יברח? אין בעיה. לא גנבתי, למה יברח? לא, כי הוא לא גנב לי, הוא גנב פה, פשוט חדש שקלט אותו. זה מצולם, תגיד לו מצולם. אמר לי, נראה לי זה גנב, אמרתי לו, בסדר. הגיעה המשטרה, אני הולך עכשיו להביא את התייר הזה, שיבוא לדבר עם הבחור שלו גנב. טוב, בזמן הזה הוא הלך. טוב, עכשיו הולכים למצוא את הבחור הזה אחרי שנסענו בניידת. עכשיו אנחנו הולכים לחפש בפחים. Я все фотографирую, что сейчас мы ищем и что, как я бежал за ним. דוקומנטרי פילם. Да. חיפושים אחרי התיק האבוד.